لوكا ثاني زي وتي بلا انت ولا ما يتخاف هاي تكالي ويتخاف اشوف رجل سمول كاني خدعي كل تبخشي رجل سمول خبو علينا على فتح يا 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 فتح שבתי לו רטיים פה שוב מעולה, מעולה, זה אומר ש... זהו, בואו נטפל פה יאללה, אני מעיף אותו, יאללה חבר'ה, להתפזר ليوت ليوت שלוש, לצד שני, צד שני, מוכן חדל היי מה קורה, קאס? זהות פה תרימו זוז תדי אליך תדי יאללה איפה הנשק שלך? איפה הנשק שלו? היי חפו עלינו חפו עלינו תפוס את זה יאללה אין פה נשק סע אין פה נשק סע שוב מהשוק מאחורי מחסות, יאללה יש